אבל להגיד לי בסוף שזה כלום? אז אם זה כלום, אין זה משהו. זה לא סותר. זה לא סותר. זה לא סותר. זה יכול להיות כלום. דוגמה, אני אתן לך דוגמה. בן אדם מתח את האצבע שלו במשהו מסור לזה, אז אין לו אצבע, כלום. היה לו אטומים והכל. מה קורה עכשיו עם ה... לא, יש עדיין. רגע, מה קורה עכשיו? זרקו את החלק הזה של האצבע. כן, מה קורה לשטח הזה פה? זה לא מעניין. עכשיו זה כלום, אבל... אבל האצבע עצמה, אם עכשיו אתה חותך, היא נמצאת שם. במקום אחר. עדיין שם. הוא בא להגיד בדימוי, לא, הוא אומר משהו יפה, הוא אומר כי אם תחתוך את האצבע, אין לך כלום. גם עכשיו אתה חושב שאתה בכלום. למה היא שם? גם תהיה. הוא בא להגיד, רגע, רגע, הוא, לא, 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 רגע, רגע, לא, לא. החומים של הנרכבים באדמה. רגע, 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 רגע. עדיין קיים החומר. שנייה, רגע, שנייה. אתה מבחינתך, אתה שומע, אתה מבחינתך. אם עכשיו יש לך אצבע, או חותכים לך אצבע, יש לך הבדל. אתה אומר, כי אם נגיד אין לך אצבע, אומרים לך, מה יש פה? אומר, כלום. ואם יש לך אצבע, אתה אומר, יש לי אצבע. אבל מצד האמת, אין הבדל עכשיו בין יש לי אצבע לבין יש לי כלום. הצורה משתנה. לא, לא צורה משתנה. זה אצבע עצמה. הצורה השתנתה, וזה הכל. לא, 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 שנייה. בואו נביא את הנקודה הזאת. אין הבדל מהנקודה שאני זה הכל. בסוף אני זה הכל. אין הבדל מאיזה פנינה. אני זה אלוהים, אם אני אלוהים, אז אני הכל. אני לא רוצה עד הסוף. עוד פעם, עוד פעם, תעצור עוד פעם. זה אצבע, אצבע, יפה. כמה אצבעות יש פה? 5, נכון? אולי יש פה 7. אוקיי. אין 7, נכון? יש 5. יש 5. עכשיו, הנה אצבע, אצבע, אצבע. מה עם פה? מה עם השש פה? כלום, נכון? פה יש עוד אצבע. זאת אומרת, כלום, נכון? אבל אם עכשיו הייתי מביא לפה, עכשיו דוגמה, נגיד, אין אצבע. שמה יש פה? כמה אצבעות יש? 4, נכון? אז זאת אומרת, יש לנו יש, אין, יש, אין, יש, אין, נכון? אבל מצד, עכשיו אתה אומר, יש הבדל, זה יש אצבע, זה אין אצבע, נכון? עכשיו, אבל מצד האמת, אם אנחנו נבדוק מה זה אצבע, זה מה זה? בשר, חומר, בסוף, בסוף, יש הבדל בין, האם יש הבדל בין מה שפה לבין זה? לא. עכשיו, בפרספקטיבה מסוימת... במהות לא, במהות לא דבר הכל. אז זהו. גם זה, גם הוא. לא, גם זה, לא, גם זה. לא, גם האוויר הזה, אין שום חול. נכון, אז הגעת לתשובה, אבל פה הפסיקו אותך. רגע, רגע, רגע. מאיזה בחינה אין את ההבדל? בפרספקטיבה שלנו, שלנו, יש הבדל בין האצבע לבין האוויר שבין האצבע, נכון? אבל אם אתה תבדוק, אבל אם אתה תבדוק מצד האמת, פה, אין שום דבר יותר מאשר מה שיש פה. נכון. אם אתה תבדוק, אתה תגיד לא, זה אטומים אחרים. בסדר? אני מבין את זה. לבוא מישהו ויגיד לא, זה האטומים כאלה וזה האטומים כאלה. בסדר? אם אתה תפרק את האטומים עוד ועוד ועוד ועוד, בסוף תגיע לאחד ששם אין שום הבדל בין מה שיש פה למה שיש פה. זאת אומרת, אם אין שום הבדל בין מה שיש פה למה שיש פה, למה אני פה רואה כלום ופה אני רואה אצבע? אני קראתי את סוד החומר, שומעת על זה? כן. אצלי באתר הייתה. זה יופי. זאת אומרת, אנחנו תמונות. כאילו, הבנתי שבעצם... אתה לא הבנת. לא, הכוונה שלי שכאילו, החומר עצמו, כאילו, זה עצמו, כן, השולחן עצמו, כן, הוא חומר. באטומים וזה וזה, וגם אנחנו, באטומים והכל וזה וזה. טוב, עכשיו אנחנו מדברים... אני לא רוצה להפריע, אתה רוצה להמשיך? לא, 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 תמשיך מה אתה רוצה להגיד. עכשיו. זאת אומרת, אם זה עכשיו, אין הבדל ביני לבין השולחן בעצם. לא, לא, לא רק זה, תקשיב, עוד לא רק זה. אוקיי, תלך קדימה. כן, זאת אומרת, מבחינה מסוימת, כן? מסתורתנו מסוימת. אין הבדל ביני. מה שיש הבדל, שהם מאטומים, אבל אני מעבר לאטומים. אתה מורכב בצורה יותר מורכבת. הנשמה לא מורכבת מאטומים. כאילו, אני עיון, הוא הנשמה, בסוף לא, לא, אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו. בסוף אין הבדל, בסוף, בסוף, בסוף אין הבדל בין אני ללא אני, לעליון, לתחתון, לנשמה, לחומר. בסדר, לא מבין, בסדר. אוקיי. אבל זה נכון להגיד שאני העליון, זה הנשמה שלי? לא. אפשר, אפשר. לא רוצה להגיד, אפשר. זה נכון להגיד. אז אם זה, אז אוקיי. אז אם אני העליון שלי, כן? זאת אומרת, הרצונות שלי זה ביטוי של אני העליון שלי? כן. הרצונות. כן, רגע, אבל אנחנו עוברים נושא, אני לא רוצה שנעבור נושא. לא, לא, לא. לא, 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 אני לא רוצה שנעבור נושא. עכשיו שאמרת כלום. מה שאני פה באתי לסוף לשאול, יש את המקום הזה, שלום שני. רגע, לפני כן, אתם הבנתם את הנקודה עם האצבע?
תכין לי שכזה בטח כמה. אני רוצה לשאול לך על הגבי האצבע. שזה לא משנה, זה אותו דבר. בסדר, לגבי האצבע. תקשיב, אני רוצה להסביר משהו. אתה שואל שאלה. אותה אתה שואל בהפסקה, אותי אתה שואל עכשיו. בסדר, סתכל. אני רוצה להסביר משהו. אתה שואל שאלה, נכון? השאלה שלך היא ביטוי של שאלה אחרת. אתה לוקח תהליך ושואל עליו שאלה, או יש לך עליו חוסר הבנה, אוקיי? אתה, יש תהליך של אני וזה, ואתה לא מביא את התהליך הזה עד סופו. אני מנסה להסביר לך, התהליך הזה שלך, שאתה מנסה להבין אותו ושיש לך עליו שאלות, ביטוי של איזה תהליך אחר הוא. כי זה עצמו זה ביטוי של תהליך אחר, של משהו יותר גדול, יש שאלה יותר גדולה, שאם תמצא את התשובה לשאלה יותר גדולה, אז רואי לך את השאלה הקטנה. זה הבנת? עכשיו, מה אני מנסה להסביר? אתה לוקח בתוכך שני תהליכים מקבילים, שהם נראים חלק משלימים, חלק סותרים. בסדר? ואתה אומר, איך הם מסתדרים? מה הם? מי הם? מי צופה? איך צופה? למה זה? בסדר? אני מסביר לך שהשאלה, יש שאלה פנימית יותר, גדולה יותר. השאלה היא שהאצבע הזאת, מצד האמת, היא נמצאת בדיוק פה. אז אם היא נמצאת עכשיו גם פה, אז איך יכול להיות שאתה רואה אותה פה ולא פה? אתה מבין? עכשיו, רגע, אבל זאת מהות השאלה. עכשיו, זו השאלה, אם הכל אחד, איך זה שיש שתיים? אם לפני הכל לא היה הבדל בין יש לאין, אז איך זה שיש הבדל בין יש לאין? אבל אני רוצה למימד אחר. לא, אני אבל מסביר לך שזה, אין תשובה לשאלה שלך, בלי להבין את התשובה לשאלה הזאת. אני אומר לך את האמת. אם לא תבין איך יכול להיות שמאחד נהיה שתיים, לא, לעולם לא תבין איך יכול להיות שיש בתוכך שתי פרספקטיבות סותרות. לא יכול להיות, אין לזה הסבר. זה אותו תהליך, רק יותר עמוק. אני הבנתי שאני צריך להבין את היש ואת האם, ואת מה שמקיף אותם, אבל אני לא מצליח. בסדר, רגע, חכה, כן, כן. אבל קודם כל, אתה צריך את הפוקוס, אם הבנת את זה, אז אתה צריך את הפוקוס שלך לשים על זה, ולא לשים אותו על תתי שאלות. כן, אבל פה, סתם דוגמה, שהגעתי לזה, מסתכלתי על עצמי, ואמרתי, אוקיי, אם אני מקבל את כל מה שיש, אז מי זה האדם הזה שעושה? מה כאילו הוא רוצה? אתה לא מקשיב, זה עוד פעם, זו אותו שאלה, אבל זו אותו שאלה. אם זה אחד, אז זה בשניים. אבל את זה אני יכול לתפוס ואני יכול להגיד למה. כשאתה פה אומר לי יש ואין, אז אני מצליח להבין שהכל זה אחד. אני יכול לשאר לקפוץ שהכל אחד, וכאילו, שזה לא משנה. כאילו, האוויר, החלל, לא משנה, הנשמה, שלא תקרא לו. בסופו של דבר יש בסיס אחד שמחבר את הכל. שזה זה. תתן דוגמה. המחייב, שנייה, המחייב, האמיתי, הוא קשור, זה הכל. יש פה גם באוויר, גם, לא דרך לזה, סליחה. זה אחד, זה הכל, המחייב הראשון, ועליו נבנה הכל. ועליו בנו מהנפרדות. בסדר? תקשיבו, ברמה הלוגית, הוא שואל שאלה, נכון? בוא נלך על זה ברמה הלוגית. מה הנחת היסוד שעליה מבוססת השאלה שלך? כל שאלה מבוססת על נפרדות כלשהי. כל שאלה בעולם. על מה מבוססת השאלה שלו? על נפרדות והפרדה שהוא עושה בין החושב לבין זה שבתוך החלום שפועל. בין הלא עושה לבין העושה. בין הלא רוצה לבין הרוצה. זה נכון? אם לא הייתה הפרדה, אז לא הייתה שאלה. אני שאלתי, כמו שאני ניסיתי לשאול בשאלות שכדי להבין, מי זה הדבר? אם אני לא בוחר, מה קורה פה? למה אני פועל? אין פה בחירה מלאה, זה כאילו אני חי בתוך ישות אחרת בכלל. תקשיב, אני פגשתי את אלוהים של שום. הוא אמר לי שגם הוא יש לו שאלה דומה. הוא אמר, הוא חשב לעצמו, אמר, אם הכל מושלם לי, אז מי מנהל את העולם? אז איך יש עולם? הוא אומר, אני לא זוכר שבראתי את זה, הרי אני זוכר שלא עשיתי שום דבר. הוא אמר, אלוהים, אתה לו שאלה יותר קשה. הוא אמר, רגע, אבל אם אני נמצא בלי מקום ובלי זמן, אז מי ברא את המקום והזמן? זו אותו שאלה, אתה מבין שזו אותו שאלה? כן. זו אותו שאלה. תסביר לך, זו אותו שאלה. עכשיו, כל השאלות האלה נובעות, זה כמו בן אדם אומר, אם שניהם טובים לי, אז למה אני רוצה את זה או את זה? או, אז זו אותו שאלה, אתה מוצא בתוכך קונפליקט, אם זה ככה, למה זה ככה? והתשובה לשאלה הזאת, דבר שזה לזה, התשובה שזה אחד, שאין הבדל, נדמה לך שיש הבדל, בין זה להיפוכו. עכשיו, אתה שומע אותי, אבל זה לא נכנס בראש. אני אתן לו דוגמה. רגע, שנייה. ברמה הלוגית, אני רוצה שתבין את זה במבנה הלוגי. אתה שואל שאלה.
אם ככה, אז איך ככה? עכשיו, כל שאלה שווה היא מבוססת על הפרדה בין משהו למשהו. כל שאלה חייב שיהיה בה איזה שתי ישויות. אם נגיד הייתי אומר, אם אני חושב את החלום, אז אין שאלה. אם אני בתוך החלום, אז אין שאלה. אתה אומר, אבל אם אני חושב ולא עושה, אז מי עושה? חייב שיש שתי ישויות. ואני מגלה לך בסוד בשושו, שלעולם לא תמצא תשובה לשאלה הזאת. כי תמיד, אם יש לך שתיים, תמיד יהיה ביניהם סתירה. נכון. אני אבל מסביר לך את התשובה. התשובה היא שאתה צריך ללכת לשלישי. אתה הגעת, במרכאות, לדרגה של אלוהים. אתה אומר, אני עושה את הכל, אז אם הכל טוב לי, אז מי עושה? משהו כזה. אבל אלוהים זה לא מסיים את השאלה. כי אם אתה אומר, אני אלוהים, אבל אם אני אלוהים, הכל טוב לי, אז מי מפעיל פה את העולם? זו שאלה. אבל אני מסביר, יש דרגה, אני מסביר את זה. אבל יש דרגה, ולכן יש דרגה, עכשיו בספר כתוב להיות אלוהים, אבל יש להיות אלוהים האמיתי. אתה אלוהים, אבל לא האמיתי. מה זאת אומרת לא האמיתי? כי מעל האלוהים שעושה... זה באופן חלקי, באופן חלקי. בסדר, נכון. אנחנו למדנו גם ספציפית את הנושא הזה על הבחירה, שאתה הופך להיות אלוהים, ואז יש לך עוד שאלות. יש דבר שנקרא אלוהים האמיתי. מה זאת אומרת אלוהים האמיתי? שאם אתה כמתבונן, אמרת, אני המתבונן, אז מי הולך שם? נכון? האמיתי הוא כבר מתבונן. רגע, אבל אם עכשיו מה שאתה צריך לעשות, איך גילית שאתה המתבונן? כי הסתכלת פנימה, קודם היית פה. ואז הסתכלת פנימה, הגעת למתבונן. עכשיו אתה צריך להסתכל כמתבונן, אתה אומר, רגע, אני כבר המתבונן, אני בחוץ. לא. אבל תסתכל פנימה לתוך המתבונן, ואז אתה תגלה את אלוהים האמיתי. מה זאת אומרת אתה לא יודע? כאילו, העל צריך להסתכל על עצמו, אבל איפה? אתה צריך... איך אני מסתכל על עצמו? אתה קודם, לפני שנה, הלכת ברחוב, אמרת, אני הולך ברחוב. בסדר? 10 שנים, אמרת, אני הולך ברחוב. עכשיו, למדת, חקרת גם מי אני, מי אני. רגע, אז אני בכלל בחוץ, ומישהו הולך ברחוב. לא, אני בפנים, אבל... בסדר, אני בחוץ, אני צופה במישהו... עכשיו, אתה כאילו, מרגע, אז אני שניים. עכשיו, אתה צריך להסתכל עוד יותר פנימה. ולהגיד שזה אחד. רגע, כן, להסתכל עוד יותר פנימה, להגיד, אני המתבונן, אני אלוהים, אבל מי אני? מי ברא אותי? איך אני קיים? תבין, מה שאתה תסתכל פנימה, אז אתה תגיע למסקנה, רגע, אין בכלל הבדל בין המתבונן לזה שאני מתבונן עליו. מה זה, לא תהיה לך שאלה? אין הבדל בין המתבונן על מה שאני מתבונן עליו. אבל אז אין שתיים, אז אין שאלה. אז אין שאלה, איך אין קונפליקט. תסביר אתה, אתה תסביר. לא, אני רוצה להמשיך. אז תמשיך. זאת אומרת, אין הבדל בין המתבונן למה שאני מתבונן עליו, וזה אחד. אז נגמר לך השאלה. זה כמו רוק אחמד ביע, נכון? יאה. אבל יש לה שני צדדים, אבל יש לה גם את החלק השלישי, רוק אחמד ביע. נכון, רגע, בוא ניתן דוגמה מהרוק ביע. כל דוגמה יפה, השאלה איך מסבירים אותה. כן, בסוף. תראה. בואו ניקח את הדוגמה של המטבע. נגיד שיש לך מטבע, שני צדדים. אתה פעם חשבת שאתה רק צד ימין. הסתכלת פנימה, גילית שיש לך מצד שמאל. ואז עדיין יש לך שאלה, צד ימין, צד שמאל. עכשיו תסתכל עוד יותר פנימה ותגלה שזה אין הבדל ביניהם בכלל. מהצד שאין הבדל ביניהם, אז אין שאלה על שום דבר שאתה בסימן. זה משהו שמקיף בעצם, שרואה את הכל. לא על המקיף. עוד פעם, יש בן אדם פה בחדר זז. יש בן אדם אומר, אני נמצא מחוץ לזמן ולמקום. בוא נקצין את מה שאמרת. בן אדם אומר, אני נמצא מחוץ לזמן ולמקום. אני מחוץ לזמן ולמקום, בתוכי עושה חלל פנוי, מהווה בו זמן ומקום. תחשוב שאתה אלוהים בכבודך ובעצמך. אתה אומר, אני עכשיו מצמצם את עצמי לצדדים, עושה חלל פנוי, בתוכו יוצר זמן ומקום, בתוכו יוצר אינסוף צורות, בתוכו יוצר את אליעד שיהיה פה כרגע. וזה כאילו הכי עליון. אבל גם אז יש לך שאלה, אתה אומר, רגע, אבל אם אני מחוץ לזמן ומקום, אז איך יכול להיות שאני עושה זמן ומקום? אם אני מחוץ לזמן ומקום, אז אין לי רצון, אז אין לי זה, אז אין לי זה, אז איך אני, מי עושה את הזמן ומקום? מי הולך שם? אבל אני, כאילו זה כמו שאלוהים שואל את עצמו, מי ברא את הרצון של עצמי? זה בעצם הנקודה, זה השאלה שאלוהים שואל, מי ברא את הרצון של עצמו? וואי, איך נוצר הרצון של עצמי? הרי אני אלוהים, הרי אין סליף דבין רצון, יש רצון, אין רצון. אז איך פתאום יש לי רצון? ואני לא זוכר שבראתי אותו. הרי אם אני מחוץ לרצון של עצמי, אז איך נוצר הרצון? כן, ואז אני כאילו, מה שאתה אמרת... אז מה התשובה לשאלה הזאת? זה על עצמו, זה שתיים, ואז אני חוזר, מה שפה אותי, כי אם אלוהים יודע את עצמו, אז הוא שתיים. אפילו שאתה יודע שאתה קיים, זה חשוב, איך אני יודע שאני קיים? נכון, אז ואז אני חושב שתיים, ואז זה כבר עוזר.
יש משהו שכאילו שהוא לא יודע, שהוא לא יודע שהוא קיים, שהוא... עכשיו רגע, מה שאני מציע, ושאתה כאלוהים תמשיך לחקור פנימה, שגם להיות בחווה של אלוהים זה דבר גדול, אבל בעיקרון אתה תמשיך לחקור עוד יותר פנימה, תשאל את עצמך, אני כאלוהים מחוץ לזמן ולמקום, איך אני קיים? ואז שאתה מסתכל עוד יותר פנימה, אז אתה רואה שאין הבדל בכלל בין המחוץ לזמן ולמקום לבין בתוך הזמן ולמקום. ואז נגמר לך השאלה. כן, אבל אני עדיין מוגל. אני לא, אני מסביר את הכל. כן, לא, הבנתי. אתה לוקח כל שאלה בעולם, שיש לך קונפליקט ושתיים, אתה יוצא החוצה, אתה רואה שזה אחד, ואז אין שאלה. ואז מה אני עושה? ואז זה חזר לי טוב. עכשיו יש לי דבר כזה ספציפי, שאני צריך לבחור בין שניים. ואני הולך לכל אחד. אני אענה לך את התשובה עוד מעט, כי זה שאלה אחרת. ולקבל תשובה, אבל דווקא אני מקווה שאין שאלה. שנינו יודעים שזה שאלה אחרת, נכון? לא, זה המשך של הדבר הזה. אוקיי, ברור שזה המשך, זה תמיד המשך. כן, לא, אבל זה... אתה מנסה לשאול, אתה אומר, ואם גיליתי שזה אחד, אז מה אני עושה? כן. אבל אם גיליתי שזה אחד, גם השאלה מה אני עושה, לא, לא, לא. השאלה מה אני עושה היא לא קיימת. אבל קרה לי פעם כזה, מה שאתה רוצה? לא, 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 רגע, חברים, רגע, רגע, רגע. יש לך בעיה, זה מי צריך לצורך. אין בעיה. רגע, רגע. כאשר צריך לצורך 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 עצמך. אפשר בבקשה. אפשר בבקשה. עכשיו, את הנושא הזה, אחר כך נעבור לשאלה הבאה, כי כל שאלה, אני רוצה לתת על התשובה בזה, ואז עוד שאלה, ואז מתפתח. לא, רגע, בוא נסיים את הנושא הספציפי הזה. אתה שאלת שאלה מאוד ספציפית. אם אני הצופה, אז מי זה שבתוך החלום, איך הוא הגיע לשם, מי בחר לו, מי רצה, וכו' וכו'. והתשובה לשאלה הזאת היא ההבנה שהשאלה הזאת היא ביטוי של שאלה אחרת. אם הכל אחד, איך אלוהים ידע שהוא קיים? אם הכל אחד, איך יש רצון? אם זה, איך יש שינויים? ומה התשובה לשאלה הזאת? שבעצם זה אחד גם עכשיו. שאין בכלל הבדל בין הצורה לבין מהותה. אז אין הבדל בין החולם לבין הנחלם. אז במילה אין שאלה, שום שאלה. עכשיו, אם אתה מבין שזה אחד, אין לך שאלה. אם אתה לא מבין, תמיד יהיה לך שאלה. נכון. ובכל זאת, איזה שיקולים משפיעים עליך לקבל? ובכל זאת, השיקול הוא שאנחנו נראה לך את זה בווידאו. ראינו את זה? עכשיו, את זה הבנו? זה הבנתי, עכשיו לי היה פעם אחד, פעמיים חוויה, שכאילו שלא היה אני, שאני הייתי אחד עם המקום. מי זה אני הייתי אחד? אם לא היה אני, מי זה אני הייתי אחד? הרגשתי? מי זה הרגשתי? מי זה הרגיש? אז אני לא צריך לדבר. אני לא אומר, הרגשתי, הייתי קרה, אתה מדבר, אתה מדבר. הייתי אלוהים, בסדר? אתה ידעת שאתה אלוהים? חווית שאתה אלוהים באותו רגע? חוויתי שאני, כן. אז לא היית אלוהים. חווית, זה נכון. מה אתה רוצה שאני אעבוד עליך? מה אתה רוצה שאני אעבוד עליך? אם אתה אומר, אני חוויתי שאני אחד עם הכל, אז לא היית אלוהים, לא היית אחד עם הכל. אם היית אחד עם הכל, היית חווה שאתה אחד עם הכל. אם אני אחד עם הכל, אז איך שיש משהו? בסדר, זה משהו אחר, אבל זה לא האחד בשרשרת. עכשיו, אם אני אצליח, כאילו, אני כבר המתבונן שמתבונן בדבר, נכון? אני צריך לחבר אותם. אוקיי. אני אומר, אתה לא צריך כלום. אני מסביר לך שאם אתה תתבונן, אם אתה תתבונן, אתה תגיע להבנה שזה אחד, ואז לא יהיה לך שאלה מעצמו. לא יהיה לך שום שאלה בשום נושא בעולם. אתה לא תדע להבדיל בין זה לזה. זה כאילו... רצון ושוב קוראים לזה. כן, פתאום זה... ואז כאילו, זה כאילו הכל אחד, ופתאום נפצר. לא, בסדר, אני מסביר עוד פעם. אם בן אדם מגיע לחוויה שזה אחד מוחלט, זה אומר שהתודעה שלך לא מסוגלת להבדיל בין אני ללא אני, לא מסוגלת להבדיל בין יש אצבע לאין אצבע. אם אתה לא מסוגל להבדיל בין יש אצבע לאין אצבע, אין לך יותר שאלו בשום נושא בעולם. כן, אבל השאלה, נכון. אני מצליח להבין באיזשהו מקום שאין שום שאלה, שיש מקום שאין שום שאלה. השאלה אם יש זכירה של עצמי, יש כאילו, יש... משהו, כשתהיה במקום יש זיכרון, יש הבנה, יש הבנה, יש מידע, יש משהו. איפה? רגע, לא הבנתי את השאלה, מה השאלה פה? כשאתה אומר שאתה מגיע לאחדות הזאת, נכון? כן. אני, לפי מה שאני מבין, כשאתה מגיע לזה, זאת אומרת, אתה אפילו לא יודע.